עכשיו השאלה שלי, כן. אם ראינו כל כך הרבה השפעות על העברית לדורותיה, מלשון המקרא, וראינו סוגים שונים של השפעות וכולי וכולי, מעולה, גם היום יש השפעות, זה טבעי, כן. כל שפה משפיעה. מה, מה רע בזה? כן. למה לא? כן, תנו לי עוד כן. בנקים, תנו לי עוד רדיו, כן, תנו לי... כן. למה נכון, צריך יחדה נכון, ונגדה כן. לתרגם אופוזיציה, כן, נכון, דיברת על נכון, ממשלה. נכון, מה הבעיה? כן. נכון. מה אנחנו כל כך מלינים? ו... כן, נכון. ובזה, כיוון שאין לנו הרבה זמן, אז... אני התלוננתי נגיד... על הסורי וההיי והביי, high כן, וה-by, כן, קדימה. כן. אז בוא נגיד, כמו חז"ל אמרו על כמה וכמה דברים, שריבוים קשה ומיעוטם יפה. או... זאת אומרת, שיש הרבה, זה גרוע, שיש משהו מוגזם, שיש קצת, זאת אומרת, זה לא... אתם יודעים, בן יהודה הוא באמת, כיוון שכפי שאמרנו ב... בתוכנית אחרת, איך קוראים לזה? בהסכת אחר, בפרק אחר, אמרנו, מי שממאזיננו הנאמנים שהאזינו גם לזה, אמרנו שכולם צחקו עליו, שהוא רצה לחדש את העברית, אנחנו נדבר, מה פתאום נדבר עברית ששפה שלא הייתה? אז הוא היה צריך להראות שלא רק שאנחנו נדבר עברית, אלא אנחנו גם לא נשתמש בשום מילה לועזית, לא אנחנו נחריט את כל המילים הלועזיות. אז ברור, אפשר להבין לנפשו של בן יהודה שזה מה שהוא רצה לעשות. והוא באמת השתדל מאוד לא להשתמש בשום מילה לועזית. לא הוא חידש מילים, חלק נקלטו, חלק לא נקלטו, לא חידש. אבל אנחנו, שיש לנו כבר הפרספקטיבה ובן יהודה ידע את זה, שיש במשנה מילים שאולות, ויש במקרא מילים שאולות, אז אין רע בחלק של המילים השאולות. עכשיו, כמה, כלומר אי אפשר לנקוב במספר, וזה לא... כשיש מילה מתאימה וטובה בעברית, למה להשתמש? כשיש כבר, אפילו ניקח במילים חדשות, כשיש לי מכונית כבר, למה להגיד אוטו, אם יש לי כבר מכונית? אם יש לי, אם אני יכול להגיד אזורי, למה להגיד רגיונלי, כן? זאת אומרת, כדי להרשים את האנשים. זאת אומרת, אם יש לי כבר מילה קיימת, טובה, אין, אבל אם אין לי... אבל היה, היה אופוזיציה וקואליציה, כל, והאקדמיה בדיוק. אמרה, אני מחדשת, למה? נכון. ו יש מה לחדש, יש מילה שנים. אז, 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 אז את השאלה וזה הזאת... וזה גם לא הזאת, תפס באמת בגלל השאלה זה. השאלה הזאת, הזאת. זה. כן, נכון. את השאלה הזאת שאלתי גם אני. את האקדמיה, כן. ואת אלה שהציעו את זה, באמת היו חילוקי דעות גדולים, אבל גברו אלה שאמרו, אני, אני חושב אחד. שלא היה צריך, זה היה מיותר, כי אז מה הקריטריון? אז הקריטריון הוא, שוב, זה פשטני קצת, mm -hmm. וזה קצר, אבל הקריטריון לדעתי צריך להיות זה. מילים שהן בינלאומיות. עכשיו, כשאני אומר בינלאומי, לא, זה לא מינוח בלשני. כי כשאני אומר בינלאומי, אני לא יודע איך אומרים את זה בסינית, ואני לא יודע איך אומרים את זה בסווהילית, ואני לא יודע איך אומרים את זה בקוריאנית. כשאני אומר בינלאומי, אני בדרך כלל מתכוון לשפות המערביות הידועות uh, לאנשים התרבותיים, או איך נקרא לזה, או שמחשיבים את עצמם לתרבותיים. אנגלית, גרמנית, ספרדית, איטלקית. מילים שנוהגות בכל השפות האלה אין סיבה שאנחנו, בנק נוהג בכל אחד מהם, אין סיבה רדיו. שאנחנו נגייר. בנק, רדיו, שוקולד, דמוקרטיה, אוניברסיטה, טלוויזיה, אין סיבה. לך. וגם קואליציה ואופוזיציה, וגם דמוקרטיה, לדעתי, שוב, יש בזה כן, דעות. אז זה, אגב, הסכת, זה היה באמת משהו חדש, רק אתה אומר, זה חדש, זה עוד לא נקלט. לא נקלט, אז בוא, גם, בוא ניתן זה גם שיקול. זה ו... גם שיקול. כן, כן, וגם לפעמים שיקול, אם יש מילה שאומנם היא בינלאומית, אבל היא ארוכה. מדי שוברת את השניים כן. קשה וכולי וכולי, אז זה גם יכול להיות. אבל אז, אז זה לגבי השאלות הישירות. עכשיו לגבי השאלות, oh. תרגומי השאלה, שוב זה נושא ארוך. כן, אז, אז נדבר עליו, כי הוא כן, כן חשוב. כן, אז כן. באמת השאלה, אם אנחנו מתרגמים שאלות, כן. כמו שאמרת, כן. למה נלחמים בכתוצאה כן. אוף, כן, מ? שזה תרגום של איזה ריזולט וכולי. מה הבעיה? אז בדיוק, עושים okay. את זה, אז עושים בדיוק, את זה גם פה. זהו, אז שוב, השאלה היא, גם כאן עניין מינוני. של מידה. כן, עניין של מידה. <אח> מיוחס לאבינרי, אף על פי שאני לא קראתי את זה דווקא בספרו, אבל יצחק אבינרי, המתקן הלשון ה... חשוב, כן חשוב זה לא אומר שאנחנו מסכימים לכל מה שהוא פסק, אבל, אבל הוא חשוב בהחלט. הוא למשל אמר, אני מעדיף שאדם יגיד, אני באתי באוטו, או נסעתי באוטו, מאשר נסעתי עם מכונית. זאת אומרת, נסעתי באוטו, לקח את המילה לועזית, לא אבל השתמשת בתחביר עברי, כי נושאים ב... בדרך כלל בעברית, תואר הפועל זה ב, ולא אם, כן? אנחנו אוכלים בכף, במזלג, ולא באם כף או עם מזלג וכולי. אז זאת אומרת, יוצא שהתחביר... לשמור על התחביר העברי כמה שאפשר, זה... יש בזה חשיבות. ולכן, שוב, אם יש לנו משהו, יש לנו ביטוי, שיש לנו ביטוי עברי במקומו, כן? אנחנו, אפשר להגיד שאנחנו רוצים לעבוד מעת לעת, כן? מעת לעת, בלשון המקורות, זה 24 שעות בשבוע. אז זנחנו את זה, כי אנחנו משמשים במעת לעת במשמעות אחרת. במקום הזה אנחנו אומרים, מסביב לשעון, כן? למה מסביב לשעון? הרי... אפשר להגיד 24 שעות, אפשר להגיד בלי הפסק, אפשר להגיד יומם ולילה. זאת אומרת, זה, זה מין שעיבוד, או אנחנו קצרים בזמן. מה היה חסר להגיד, זמננו קצר, אין לנו די זמן. הרבה דרכים, אבל למה אני אומר קצרים בזמן? באופ, באופן עיוור אני מחכה, והרבה פעמים אתם יודעים, זה מין יומרנות כזאת, אני אומר קצר, אז יודעים שאני יודע, we are short of time. אתם מכירים את אותם האנשים שהיו חצי שנה בחוץ לארץ ובאים ואומרים... או, אני כבר שוכח את העברית, אני כבר לא יודע עברית אפילו, אני כבר... כן, אבל אחר כך אתם שומעים, שאתם שומעים את האנגלית שלו, שמאזר ופאזר ובראזר, אז תצלנה שתי אוזניכם, כן? אז לכן אני אומר... כל הדברים האלה, יש אפילו אבינרי מצד אחד כותב, למשל, יש לנו, אני מבין, עוד דקות ספורות. שתי אפילו. דקות שתי בלחץ. שתי דקות, אז אני, אני, שתי משפטים, שתי מובאות, אחד של אבינרי ואחד של אליעזר מאיר ליפשיץ. אבינרי okay. כותב, הטיבול במילים לועזיות לא הוא מכה מבחוץ. אבל מכת הלעז, יש שהיא פנימית וחודרת לפניי ולפנים, והיא קשה מן הראשונה, כי סילוף הדמות כאן. זה אבינרי. מצד אחד, אומר אליעזר מאיר ליפשית, שהיה מורה... מחנך. מחנך, מורה, כן. איך mm -hmm. שעל שמו נקרא אותה... כן, מכללת, ש... מכללת ששם ליפשית, ששם אני גם מלמד. צחול, כן, כן, שאתה גם מלמד. אדם, הוא לא כתב הרבה, והוא היה אדם חשוב מאוד, ידען גדול. והוא אמר ככה, הסכנה... גם הוא אמר, סליחה, גם הוא אמר, הסכנה אינה מפאת המילים הזרות, אלא מפאת ההשפעה הזרה. אבל לעומת זאת, בן חיים אמר, יכולתה של העברית לפשוט צורה וללבוש צורה חדשה היא גורם חשוב, וכל עצם האפשרות שתחזור להיות מדוברת דיבור של ממש, מותנית בפעולתו המכרעת של הגורם הזה, דהיינו של שאלת המשמעות, זאת אומרת אין מנוס מזה, אנחנו שאלנו משמעויות בימי הביניים, אנחנו שאלנו משמעויות עם תחיית הלשון, השאל... אנחנו שואלים משמעויות, השאלה היא המידה, תמיד כשזה מבול, וכשזה גרוע, וכשיש משהו טוב שלנו, כן, אם אני יכול להגיד אני תומך בו, או אני מצדד. Uh, מצדד בו, אז אני לא אגיד, אני שם בשבילו, כן? להגיד, אני שם בשבילו, זה, אני אשתמש פה במילה קצת חריפה, זה חיקוי ברברי של האנגלית. אבל כן? יש בזה גם משהו ציורי קצת. שם זה ציורי? לא, שם ש... בשבילו, יש, אני מרגיש שזה משהו יותר רך לעומת אני תומך בו, אני מצדד בו, אני שם בשבילו, זה, יש משהו יותר, לא יודע, רך, <עמד> שוב, תלוי בהקשר. <עמד>